Happy Passover to all who celebrate in America, Israel and around the world. הבית הלבן עשה כל מאמץ לציין את חג הפסח. הם באמת ניסו. From our family to yours, Hag Sameach. סגנית הנשיא קמלה הריס ובעלה דאג אמהוף ערכו סדר פסח מלא במשכנם הרשמי. אמהוף, שהוא יהודי, אף הצטרף לפני כן לילדי בית ספר יהודי ואפה עמם מצות. אבל היה שם משהו על שולחן הסדר שקצת בלט. על השולחן בקבוק יין קברנה כשר מתוצרת יקב פסגות שנמצא מעבר לקו הירוק. הפדיחה שלהם, אבל אנחנו שמחים. א', שמחים שהם שתו את היין בסדר. זה כבוד בשבילנו ואנחנו מאוד שמחים. אם קמלה תחזור בתשובה ותלך בכיוון הנכון, אנחנו נשקול. אולי נוציא לה איזה סדרה פעם. אבל צריך לדאוג לעם היושב בציון, קודם כל. יקב פסגות הוא סמל למאבקי המדיניות בממשל האמריקני. במשך שנים אסרה ארצות הברית לסמן מוצרים כמו יין מפסגות כמיוצרים בישראל. כל זה השתנה בממשל טראמפ, וכאשר שר החוץ שלו מייק פומפאו קבע שגם יין המיוצר בהתנחלויות יסומן כתוצרת ישראל. During the Trump administration, America stands with Israel like never before. היקב אפילו קרא יין על שמו. אבל המדיניות הזו ודאי אינה משקפת את זו של הממשל הנוכחי. החוק אומנם לא שונה, אבל ביידן והריס ממש לא תומכים ברכישת יין או כל מוצר אחר שיוצר בהתנחלויות. אז איך הגיע הבקבוק מפסגות לשולחן הסדר של סגנית הנשיא? כנראה פשוט טעות של מי שנשלח לרכוש יין קשר מהחנות הסמוכה. אני מרחמת קצת על האיש שקנת היין, צילם, מעלה, לא יודעת, אני קצת כואב לי עליו, אבל זה בסך הכל מין טעות סופרים כזאת קטנה, ואני חושבת שהיא גם צריכה אולי לחשוב שטעויות לא קורות סתם. בבית הלבן קצת נבהלו מהסערה שעורר בקבוק היין. יועצה שסגנית הנשיא מיהר לצייץ, היין שהוגש בליל הסדר לא נועד לבטא מדיניות. בימין כמובן חגגו. השגריר לשעבר דיוויד פרידמן צייץ בעוקצנות וקרא לשתות בשנה הבאה גם את היין שנושא את שמו. אבל בשורה התחתונה אין שינוי במדיניות, רק קצת פרסומת חינם ליקב. נתן גוטמן, וושינגטון.